משחק ההפסד של מכבי נתניה במגרשה נגד ביתר תל אביב. 1,000 צופים בלבד חזו במשחק, אותו משדר מאיר איינשטיין. חלפון, רוני לוי, ביזנטי, האם יצליח להדביק? הצליח, אבל בועדנה לא מוותר, גם פיזנטי לא. או, איזה תרגיל יפה של פיזנטי, ועכשיו המסירה, עוז, ועכשיו מנחם, וזה מופתיע! יופי של שער, יגאל מנחם! מכבי נתניה 1, ביתר תל אביב 0, 16 דקות מן הפתיחה. השער הזה התחיל במבצע מרהיב של דוד פיזנטי מצד ימין שהיטל במוטי בועדנה. מוטי איווניר כמעט קלקל את המבצע הזה של פיזנטי, אבל היה שם יגאל מנחם שהעניק למבצע של פיזנטי סיום מצוין. מוטי איווניר עם אברהמי, מוטי איווניר, עדיין מוטי איווניר, 2-0, לא! כדור עונשין מ-11 מטרים, אולי 2-0 בעוד דקה או שתיים. בואו ונראה האם הייתה שם מכשלה, האם השריקה מוצדקת. מוטי איווניר עם מוטי בועדנה, אין ספק, יש הכשלה, ועמית קליין מורה מיד על הנקודה הלבנה. 5 דקות בתוך המחצית השנייה, יגאל מנחם, האיש שמתכבד בביתה לזכות מכבי נתניה, האיש שכבש את השער הראשון במשחק, לנתניה. יגאל מנחם מול גבי אלבז. 2-0 למכבי נתניה. שערו השני במשחק של יגאל מנחם, שער מספר 10 של השחקן הזה העונה. הנה מבט נוסף אל הכיבוש של יגאל מנחם מן הנקודה הלבנה. אלבז חסר עונים. יהודה אמר, סוקריסטוב שועט קדימה אבל לא מקבל את הכדור. אולי עכשיו ניסים כהן יראה אותו. נכון, ראה אותו. ועכשיו זהו אברהמי, טרי טרי, נכנס במחצית השנייה מול בוארון. לאן הכדור הזה הולך? לניסים כהן. פקר בא אליו. זהו סוקריסטוב, וזהו אברהמי. ומה יניבו בסוף כל המסירות האלה? אולי שער? ואין כדור עונשין מ-11 מטרים, אבל יש שער! רונן רוקמן, 2-1, בין הרגליים של ציון דיין. אנחנו בדקה 53. חשבנו שאולי שם תבוא שריקה להכשלה של טראפיץ' על סוקריסטוב, אבל מיד בא פיצוי לביתר תל אביב. רוקמן לא מחטיא, הוא משגר את הכדור בין הרגליים של דיין פנימה. 2-1. זהו בועדנה. עכשיו ניסים כהן מקבל את הכדור. מנסה לבד ניסים כהן. וסוחט ורמי דראפיץ'. יש חומה? איפה הבעיטה? ניסים כהן? וזה בפנים! איזה יופי של שער של ניסים כהן! שוויון 2, אנחנו בדקה 62. וכך חוגג ניסים כהן. הנה ניסן כהן ניסית. וניסים כהן סובב את הכדור ליד העמוד ומכניע את ציון דיין. ביתר תל אביב מאזנת אחרי שפיגרה כבר בשני שערים. רוני לוי לרונן גבאי, שי אולצמן מצליח להגיע לכדור. ניסים כהן לסוקריסטוב, בוארון בא לסגור אותו. זהו ניסן כהן, בן פנחס מכשיל אותו. הופ! נתניה עם החומה. בעיטה חופשית של ניסים כהן הביאה את שער השוויון לביתר תל אביב, ועכשיו עמר גבוה. איך ניסים כהן כועס עליו, וזה קורה במשחק שבעצם לא קובע שום דבר. פיזנטי, יוצא יפה פיזנטי, יש לו משחק מצוין היום, עדיין פיזנטי. אין עבירה והוא איבד את הכדור, וזה אוסו קריסטוב. לניסים כהן,
אולי ההתקפה הזו של ביתר תל אביב תניב שער שלישי, מסירה טובה של ניסים כהן ליהודה אמר, מצב טוב ליהודה אמר מול בן פנחס, עכשיו הוא חייב למסור והוא מפקיע 3-2 לביתר תל אביב. אני מדבר על מסירה ויהודה אמר מבקיע, והנה השניים האלה שהתקוטטו קודם לכן, ניסים כהן ויהודה אמר, עכשיו מתחבקים ומתנשקים, הם שהביאו את השער השלישי לביתר תל אביב. 3-2 לביתר תל אביב, אנחנו בדקה ה-80 של המשחק. הנה המסירה היפה של ניסים כהן. יהודה אמר קיבל את הכדור, בשלב הזה ציפינו לביתה, אבל יהודה אמר סבר אחרת. לוקח את הכדור, מזווית כזו אתה מצפה למסירה, אבל יהודה אמר מסובב את הכדור פנימה. יופי של שער. 3-2 לביתר תל אביב.